דאוד כתב שיר על מישהו מאוד אהוב, מישהו שהוא מאוד אהב, מישהו שהוא איש מאוד חשוב, שהשפיע בצורה קריטית על התרבות הישראלית, והוא כתב את השיר הזה לבן אדם הזה. אבל מה שמדהים בשיר הזה, זה שבעצם, כמו כל שיר טוב באמת, זה שהשיר הזה הוא בעצם שיר געגוע אדיר, וזה לא משנה בכלל מי זה. עדיין זומר
ובאופן אחר, זה הופעה, נעביר בסיבור.